ערב טוב, הנה הגענו עוד הפעם, משכן לילה, לא כל כך לילה, אבל זה המשכן וזו הלילה וזו השעה שלנו. בוא נדבר על משהו, איך נפל הבייס? מי שהכניס את מסעוד המסדרות, איך אני שונא את הסטריאוטיפ הזה, לחיים שלנו היה מוטי קירשנבאום. השנים עברו ונראה שפוליטיקאים לא הבינו שהפריפריה השתנתה. אנשים כבר לא נמצאים מעבר להרי החושך התודעתיים, הם כבר לא שם. תוכניות טלוויזיה שמנסות להוציא את הנקודה האנתרופולוגית הפטרונית המתנסית, נזרקות ומסורבות, לעומתן תוכניות שמדברות על בעיות חברתיות פריפריאליות, מקבלות רייטינג, גם שיתוף פעולה. נראה שחלק מהפוליטיקאים נמצאים מאחורי העקומה. הם לא מבינים את השינוי, מה שבטוח הוא שחלק ניכר מאנשי התקשורת והידעונים בארץ מתנהגים כעדר בעניין. הטיעונים עדיין נבובים שהם לא מבינים שמי שנמצא בשלטון דופק אותם, כבר לא מספקים את הסחורה, אם בכלל הם גורמים לתגובה הפוכה של התבצרות וחיזוק עמדה. ראו מקרים החל מדודו טופס וקלה בגרבוז. נראה אולם שזו הייתה טריטוריה של צד אחד במפה. בימין נטו לשכוח את מה שנעשה בחסות מפאי ההיסטורית. למשל, חלקה של מפד"ל הוצנה בכל נושא חטיפות הילדים מתימן, המזרח והבלקן, כמו גם חלקם של הליברלים העצמאים דרך מוסדות ויצו. הפוליטיקאים שנפלו במלכודת הפריפריה והזינו את התקשורת באייטמים ואת המערכת הפוליטית בסינה, עשו זאת באופן די מדהים. שמעון פרס בבית שמש, מוטי גור בבית שמש, הסליחה של ברק. שבוע שעבר נפל דבר, וזה הולך ומתעצם בימים האחרונים. פוליטיקאי שבדרך כלל לא נופל למלכודות מסוג זה, נפל. ראש הממשלה בנימין נתניהו נפל למלכודת בעיניים פקוחות פעמיים. הראשונה בקריית שמונה, שם הציר אל פני קהל אוהד, ואישה אחת ששאלה שאלה אחת, את לא מעניינת, ואז זה הגיע לעוד אישה שהחליטה שהיא לא מוותרת, אופירה הסייג. ומשם התדרדר, מלחמת כל בחול. מלחמה שבה לדעתי לבנימין נתניהו יש רק מה להפסיד, לעומתו עומדת אישה מודרנית, אשפית תקשורת, שתיתן לו מלחמה שהוא לא ערוך אליה ולדעתי גם לא צריך אותה. אבל כרוב הטעויות, בראייה לאחור, אין דרך חזרה. התקרית הזו יכולה להיכנס לפנתיאון הפוליטי הישראלי. היא יכולה לסמן את הרגע שבו בנימין נתניהו הפסיק להלך קסם על הפריפריה הישראלית, על הבייס שלו. זו יכולה להיות המלחמה האחת יותר מדי. ולפי מצב העניינים נראה שאופירה הסייג אינה מתכוונת לסגת והיא תשיב מלחמה שערה, מלחמתה של הפריפריה הישראלית. זאת שכמו שאתם זוכרים, התחילה באורנה פרץ ושאלה על חדר מיון קדמי בקריית שמונה, וממשיכה באופירה הסייג מול בנימין ויאיר נתניהו, שלקו ההגנה הצטרפה גם השרה רגב. אולי זה הרגע שבו ראש הממשלה נזכר בחברו דוד ויינרוט ומתגעגע לעצתו הטובה. אז מה בתוכנית היום? טקסי זיכרון סוערים במיוחד לזכרו של יצחק רבין? מה לנאמנות ולתרבות? מי הבא בתור להיחשף כמתקיף נשים? וטורקיה בוערת וסעודיה עושה פנטומימה. כמובן נסיים בדברו איתי, הפינה שבה השאלות שלכם הם מרכז התוכנית, פייסבוק לייב מחכה לכם, הטוויטר שלנו מחכים לכם, ותודה לטעמי שמע על התרגום לשפת הסימנים. אנחנו עוברים לאייטם הראשון שלנו בתוכנית, מעברון, ואנחנו חוזרים. אז ככה, בלי ששמתם לב, האולפן שלי התמלא באושפיזין, אורחים שלנו, דוקטור דרור עידר, ישראל היום, דוקטור לספרות. כן. מה שלומך? מצוין. אמרו לי להגיד עוד משהו, תכף שגריר? לא, בקיץ. בקיץ, אוקיי. יריב אופנהיימר. שלום. שלום וברכה, מה שלומך? לא רואה איך אתה. ברוך השם, מנכ״ל שלום עכשיו לשעבר. לשעבר, חבר הנהלה, לא שגריר עדיין. אוקיי. אורי רשטיק. אהלן. מנכ״ל שחם. נכון. תסביר מה זה שחם, מהר? שחם זה ארגון האומנים הגדול בישראל, ארגון השחקנים. אוקיי, מצוין. אנחנו מתחילים ברשותכם באייטם הראשון, אני פונה אליך, אתה האורח שלנו, דרור ויריב נשארים איתי כל התוכנית, אתם לא זזים, כל דבר יהיה לכם מה להגיד, ואני יודע שתגידו הרבה. נתחיל איתך. החליטו לחוקק חוק. נכון. יופי, יש כסף, הוא כסף ציבורי. נכון. הכסף הציבורי הזה מממן אומנות. נכון. החליטו השרים, אומנות זה סבבה, לא נגד המדינה. מה הבעיה? קודם כל, כסף ציבורי הוא לא כסף של השרים, הוא כסף של הציבור. בוא נתחיל משם. הדבר השני זה גם, אתה יודע מה?
אני לא בהכרח לא מסכים עם כל מה שהם אומרים. יש את חוק יסודות התקציב, הוא קובע 5 לאווים שאומר מה אסור לממן. חיים זה בסדר, לא צריך לממן קריאה לגזענות, לא לאלימות, לא להסתה. הכל בסדר, גם עם זה אנחנו מסכימים. הבעיה היא שמחוקקים חוק שנועד לעקוף את חוק יסודות התקציב. עכשיו אני שואל למה? מה הסיבה האמיתית? למה החוק הזה עוקף אותו? אולי הוא מחזק אותו? השאלה הקריטית, תראה, הרי בסופו של יום בחברה דמוקרטית יש אזרחים, האזרחים בוחרים נציגים, הנציגים האלה יוצאים פועל של מה שהאזרחים אומרים. הנציגים מחליטים, תקשיבו חבר'ה, לא מתאים לנו. אנחנו, מה שאנחנו עושים בשלב הזה, זה אנחנו שמים קצת ברקסים. תסביר לי למה... קודם כל, בחברה דמוקרטית גם צריך לבקר את הנציגים, וזה חלק מהתפקיד של התרבות. עכשיו, החוק הזה מונע את זה ויכול למנוע את זה בעתיד, וזה לא משנה מאיזה זווית פוליטית. כי מה הבעיה עם החוק הזה בניגוד לחוק יסודות התקציב? זה חוק שאין בו איזונים ובלמים. תן לי דוגמה לאיזון שאתה רוצה שיהיה בחוק הזה. שלא שר לתרבות תוכל להחליט לבד מה לדעתה זה הסתה, מה לדעתה זה גזענות, בניגוד לחוק יסודות התקציב. תן לך דוגמה, שאני תמיד מביא מהצד השני של המדרס הפוליטי. אבל יש לי שאלה, זה נראה לך כאילו השרה תשב לבד בחדר ותחליט זה כן, זה לא? זה נראה לי שהכיוון הוא לא, הדינמיקה היא לא כזאת, אבל ברור שברגע ששרת התרבות תחליט, אחרי שהתייעצה עם אנשי המקורביה, שיש תוכן אמנותי שהוא לא מתאים לה, יהיה לה מאוד מאוד קל למנוע תמיכה מהגוף הזה, וזה דבר שאנחנו לא יכולים לחיות איתו. בבקשה. אני יכול לתת לך דוגמה אחת שקצת... להבין את ההמחשה. בוא נניח שבעוד 5 שנים יש שלטון שמאל בישראל. ובואו נניח שעולה קבוצת יוצרים... רגע, שנייה, צוחקים לי באוזן. צוחקים. עוד, אתה יודע מה, אתה צודק, עוד 30 שנה. נעדתי שאתה מסתכל עליך כשאני עוד 30 שנה. אני חושב ש5 שנים זה הבחירות הבאות הבאות. בואו נניח שעוד 30 שנה. עכשיו, עולה קבוצת יוצרים וקבוצת תיאטרון ורוצה להעלות הצגה איכותית, אומנותית, טובה, שאומרת, אנחנו רוצים לכבוש את עזה בחזרה ולעשות שם התיישבות יהודית. הצגה טובה, איכותית, באמת. אני חושב שזו הצגה ראויה. שצריך לעלות תוכן. אבל לא ייתנו להם. יכול לבוא. אבל לא ייתנו להם. יפה, יכול לבוא. רגע, בחיים לא ייתנו להם. יכול לבוא. אני הרמתי להנחתה, אני שמח. יכול לבוא שר. אף פעם לא ייתנו להם. בשום תיאטרון לא ייתנו להציג הצגה כזאת. מעולם לא היה ולעולם לא יהיה. יש היום 30 קבוצות תיאטרון שנתמכות על ידי משרד התרבות. אין שום סיבה שתהיה קבוצה ימנית שתעשה את זה, ואני בעד. אבל הבעיה היא שעוד איקס שנים שיהיה פה שלטון שמאל ושר תרבות מהשמאל, שר תרבות מהשמאל, יכול להגיד, סליחה, זאת היא הסתה, זאת היא קריאה לאלימות, ואני לא מוכן שהתוכן הזה יהיה מומן. רגע, שנייה, אני כבר נותן לך. דרור, תגיד לי מה הבעיה, תקשיב, מה אתה רוצה? קודם כל, אני מתנגד לחוק. כבר חדשות טובות. מה חדשות טובות? חדשות טובות? זה התפיסה שלי מזמן. אני יותר מדבר על השמאל. למה אתה מתנגד לחוק? שמאל זה סתימת פיות. ימין זה ימין ליברלי. זה אנשים שיודעים. השמאל הוא כל החיים, כל השנים הוא זה שסותם את הפיות. הוא זה שמדיר מרצים מהאוניברסיטאות. אנחנו יודעים שאין כמעט באוניברסיטאות אנשים בעלי השקפת עולם שמרנים וזה. השמאל הוא זה שלא נותן, לא נתן למשה שמיר 4 מחזות שלו לא נכנסו, לא להבימה ולא זה, ברגע שהוא שינה את העמו. השמאל חתום על סתימת פיות. אנחנו הליברלים האמיתיים, הימין, אסור לנו ליפול למלכודת הזאת. ולכן, רק עכשיו, בהקשר לסיפור הבידוני... לא, אבל תסביר לי למה אתה מתנגד לחוק. אני מתנגד לחוק, מכיוון שאני לא רוצה שאנחנו נשב ונבדוק בציציות, אם זה מתאים, לא מתאים, האם זה ככה או לא ככה. בלי קשר, זה לא סיפור בדיוני. רגע, אתה הרבה סיפרת איך השתיקו את הימין. נכון. אתה סיפרת, זה לא בדיוני, זה יכול לקרות כמו שזה קרה. רגע, סיים עם זה. אני חוקר תרבות. יש לי נתונים. אני לא מדבר באוויר. אני לא באתי להצדיק אף אחד. אני לא באתי להצדיק אף אחד. במשך 70 שנות המדינה סתמו רק לימין, מתנחלים, דתיים. זה את הפה. אז זה נותן לגיטימציה להסכים. לא נותן. רגע, אורי. אבל אל צייר לי משהו שכאילו יהיה יום אחד אחר. לא יהיה אחר. שנייה. הלוואי ויהיה יותר תוכן אם אני בתיאטרונים. אמן. אמן. לא יעבוד. ואני לא איש ימין. לא יתנו לעולם. לא שומעים. נא לא לסתום לי את הפה. דרור, שנייה. אני מקבל את זה. נא לא לסתום לי את הפה. שנייה. יש לנו להתנגד לחוק. אפשר לטעון על השמאל שהוא עשה והוא עשה. בסוף השמאל לא חוקק חוקי השתקה כמו שאתם עושים. לא צריך. מחוק אחר ועד החוק. הוא סותם את הפה. לא, הנה, דורש שאתה לא תניד לדבר. אבל תן לו רגע לדבר. ידעתי שאתה תסתום את הפה. רגע, דרור.
הוא לא חוקק חוקים נגד אנשים. יש אוניברסיטאות, ויש מרצים, ויש פרופסורים מהימין. מי? כל בר אילן ושלוחותיה, זה לא בדיוק האוניברסיטה עצמו. בר אילן זה אוניברסיטה. ובוא אני אגיד לך יותר מזה. אוניברסיטה עברית. אבל לא, לא, לא. אוניברסיטה תל אביב. יש עוד מיליון אוניברסיטאות. ובר אילן. ובר אילן. וגם בעברית וגם בבן גוריון יש כאן מרצים ימנים. איפה תקשיבו לשם של החוק. נאמנות בתרבות. אין כזה חי... אין דבר כזה. אין חיה אני כזאת. אני רוצה לשאול אותך שאלה תרבות קטנה. תרבות היא לא צריכה להיות נאמנה לשום דבר. זהו, שאלה צריכה קטנה. צריכה להיות נאמנה לאמת שלה. להתפרע, להטריס נגד השלטון. מה אתה אומר כן, לי? מה אתה נגד רוצה השלטון. אני בעד. וברגע שאתה שם רסן לאומן, ואתה אומר לו, תשמע, אתה צריך להיות קצת מנומס וקצת נחמד, זה לא אומנות, זה בידור. אז אני רוצה... תחליפו אז את השם למשרד הבידור. בתור מתבונן מהצד. דווקא אותך. אז מה האינטרס של השרה רגב להביא חוק כזה, שאתה רואה גם דרור מתנגד אליו, מה האינטרס להביא חוק כזה בתקופה כזו? קודם כל, היא נהנית מהדיון ומההתעסקות okay. בה ובמשרדה. דבר שני, יש סבירות מסוימת שלמרות הכל, החוק הזה יעבור. והיו חוקים, אתה יודע שנתניהו התנגד להם, למשל חוק ההסדרה, הוא התנגד ובאמת לא עבר. אבל אחרי כמה חודשים פתאום הוא כן עבר. ברגע שאתה שם טרלול על השולחן במערכה הראשונה, הטרלול הזה בקריאה שלישית עובר בכנסת. ואני מאוד חושש מהחוק הזה. אז קצת ירקחו אותו וישימו עוד איזה מישהו בוועדה שיאזן. אבל בסוף המסר המצנן לאמנים הוא מאוד ברור. היום אתה מנכ״ל הבימה, אתה מנכ״ל בית לסין. אם תעלה על דעתך לעלות הצגה שיש בה גם מסר פוליטי, דמך בראשך. אוקיי, עכשיו אני רוצה רגע שתסביר לי דבר אחד. שנייה, רגע, תראה, הרי אנחנו מדברים על שרה מממנת וכו' וכו', ועכשיו אנחנו מדברים, יש לך פה גם בימין, גם בשמאל, אנשים שמתנגדים לחוק. עכשיו בוא תסביר לי מה האומנים יכולים לעשות באופן אפקטיבי כדי למנוע את החקיקה של החוק הזה. האומנים יכולים לעשות מה שהם תמיד עושים, יכולים לצאת להפגין, הם יכולים להתנגד לחוק, הם יכולים לעלות לכנסת. אנחנו מנענו בשנה האחרונה, לא מעט חוקים בעייתיים. יכולים להחשיך את כל המסכים, את כל החנויים, את כל התיאטראות. רק זה תהיה דרך ברגע האמת. אבל אני אשאל את השאלה שהיא בעיניי קריטית. האם יש שיח מול השרה רגב, שזה הדבר הכי קריטי כרגע? לצערי, נכון לרגע זה, בניגוד לחוק הקולנוע שהיה מול אנשי המשרד שלה, אין שום שיח עם המשרד בעניין הזה. אלא מעוניינים, זה בדיוק כמו שיריב אמר, כנראה שהיא מעוניינת בחשיפה התקשורתית, לא כנראה חלק מהאפקטים של הדבר הזה. למה אתה לא נותן לה קרדיט שיש לה גם עניין אידיאולוגי פה? למה אתה לא מכבד אותה? בתור דוברת... למה אתה לא מכבד אותה? אני אענה לך ברצינות. אני מנכ"ל... למה אתה לא מכבד אותה שהיא לך עמדה עקרונית? בבקשה, אתה רוצה לשמוע את התשובה? אני מנכ"ל שחם 4 שנים. אני 4 שנים מנכ"ל בזמן שהיא שרת תרבות. פנינו לה אין ספור פעמים לקיים את הדיון ענייני בדברים. היא מעולם לא נפגשה איתנו לדיון ענייני. איך אתה רוצה... זה דבר אחד. איך אתה רוצה שאני אתייחס... אבל אני אגיד למה... אז אני אגיד בן אדם, דרור, בן אדם שלא נוהג איתי בענייניות, אני לא חושב שהוא ענייני. לא חושב, מצטער. לא תשכנע אותי. אני סוגר את האייטם, יש לך משפט אחרון. שנייה, לפני שאתה סוגר. רגע, לא, יש לי אוזן. יש לי אסף באוזן. אני צריך שתגיד לי עכשיו מה האמירה שלך לשרה רגב. עכשיו, מה אתה מבקש? תורידי את החוק מסדר היום, חד משמעית, כאן ועכשיו. חבל על הזמן. כי האומנים בעצם מה שאתה אומר, ואני שואל את השאלה, האומנים לא באים להיות נגד מדינת ישראל, זה לא עניין של נאמנות, זה עניין של ביקורת. אני עמדה עקרונית, עמדה עקרונית, צריך להציג עמדה עקרונית. אני נגד בכלל שהמדינה תחלק כספים, למרות שהייתי חבר המועצה לתרבות אומנות. גם לרבנים? גם למוסדות? בטח, בטח. אני נגד זה שהמדינה תחלק כספים לדתות ולאומנות ולתרבות. היא לא צריכה לחלק את זה. אבל אין במדינת ישראל. למה המדינה? אז אם המדינה נותנת כסף, אחרי זה באים ואומרים לה, תתני לנו כסף, אבל סתמי את הפה. נכון? לא. זה לתת חופש. לא צריכה לתת כסף. בתור מישהו שמכיר את העניין, כי גם נמצא במועצה לתרבות ואומנות, בלי כסף שמדינת ישראל, לא תהיה תרבות ואומנות. ובלי כסף, תהיה גם שירותי דת, ולא יהיו ישיבות, בטח שיהיה. זה לא המגזר היחיד שלקח כסף ציבור. איך בנו בתי כנסת במשך שנים? המדינה לא נתנה להם. לא צריך. הקהילה מממנת את הרבנים. אתם עכשיו השרה. תבקש מכם להגיע לפגישה, אתם מגיעים בלב. חד משמעית, כן, תמיד. מצוין, בבקשה. השרה רגב. אנחנו מחכים לשמוע ממך כדי לראות... ואני מחכה לפעם היחידה בהיסטוריה שיהיה מחזה של אנשי ימין. אני מחר מפרסם אצלי במדור הדעות על סרט שהגישו לקרן לקולנוע, לא לזה, קרן לקולנוע,
על המהפכה השיפוטית של אהרון ברק, שהוא נדחה בתירוצים פשוט פוליטיים. כי אולי הוא לא אומנותי. תמיד הוא לא פוליטי. תמיד הוא לא אומנותי. יש גם סרטי שמאל שלא מתקבלו, אני אפקיר. כל האומנות, כל החוכמה, כל הזה, תמיד בשמאל. אני מציע לך לראות, אז אני מזמין אותך ללכת לראות, אני לא יודע אם אתה מסתכל את ההצגה, הזאבים, בית תיאטרון הקאמרי, בלב תל אביב. בוא תראה הצגה לימין. שום דבר, זה לא ימין. הזאבים זה לא ימין. אני סוגר את האייטם, תודה רבה. אנחנו עוברים לאייטם הבא, מעברון, ואנחנו חוזרים אליכם. עבודה. האייטמים רותחים, כאילו, הכל מתפוצץ פה באולפן. מצטרפת אלינו. ברכה, ברד. ברד, כן. מה שלומך? בסדר גמור. ערב טוב. מארגון כולנו? כולן. כולן, סליחה, כולן. תשמעי. ואת עלית על כולנה. אנחנו הולכים לדבר על נושא שהוא מאוד מאוד, אני כאילו, אני מרגיש שאני הולך על ביצים. לא במובן שאני חס וחלילה, כאילו, חושב שזה לא נכון. אני חושב שזה נכון וזה צריך לעשות. אני מנסה למצוא את עצמי בתוך המיטו הזה. כי תראי, הגל עבר על העולם, ופתאום אני מרגיש, בימים האחרונים כבר שבועיים, אני מרגיש שמשהו קורה בחברה הישראלית, ואני אתחיל מזה שמישהי דיברה על דן מרגלית, אפשר להגיד את זה, ואז התגובה הייתה תגובה מאוד מיזוגנית, שוביניסטית, לא היה כלום כי אין כלום. אורלי אזולאי יוצאת, ואז קורה משהו. כולם צריכים להיזהר עכשיו, כאילו, מהגוורדיה הישנה, זה הולך להתפוצץ? קודם כל, כולם צריכים להיזהר תמיד, כשמדובר באלימות כלפי נשים, זה נראה לי בנאלי להיזהר. לא, צריכים להיזהר מהאלימות, אני מסכים. השאלה שלי אם זה כאילו היה כל כך שורה בתרבות הישראלית. האמת שאני הרבה פעמים חושבת על האם זה היה פעם יותר נפוץ מאשר היום. אני לא חושבת שזה כזה שינוי דרמטי. אני כן חושבת שנשים שמחזיקות בבטן 30 ו-40 שנה, הגיוני שהן פתאום באיזשהו גל, כן, זה יצא מהם. אבל אני מאוד הייתי רוצה להאמין ולקוות שמרבית חברי הגוורדיה הישנה לא צריכים להיזהר, כי הם לא חושבים. אתה יודע, בן אדם שלא פוגע בנשים, לדעתי, אמור להיות די בטוח שהוא לא פוגע בנשים. זאת אומרת, בטח לא באופן שלפתע יקום הוא 5 נשים בבת אחת. זאת אומרת, יש פה... כן, לא, אני חושב שכאילו, מישהו פעם אמר לי שברגע שזה מתחיל, זה מפולת שלגים. הראשונה תצא, ואז יגיעו עוד אחריה, אין בכלל שאלה. כי זה בדרך כלל, אתה יודע, יש לנו את הביטוי הזה, יחד אנחנו חזקות. כשיש עוד נשים שאומרות איתך את אותו דבר, אובייקטיבית המערכת מתייחסת אלייך בצורה יותר רצינית. היא פחות מנפנפת אותך וזורקת את התיק מכל המדרגות. לכן גם באמת יש כל מיני דברים כמו המאגר הזה של אחת מתוך אחת, שאמור להגיד לך, את מכניסה שם, והמאגר חוזר אלייך עם תשובה, האם השם הזה כבר הוכנס בצורה שבה נפגעות לא יתאמו אחת עם השנייה, אבל כן ידעו אם יש להם קייס יותר חזק. כי אובייקטיבית, ברגע שיש כמה מתלוננות, ראינו את זה במקרים כמו של קסטיאל, כמו של נחמן, שהיו הרבה מתלוננות והעונש לא פרופורציונלי, אבל הוא יותר חמור מאשר הרבה שום מאוד... שום דבר. כן, מאשר כלום. למשל, מאשר כן, זה שלא אישה. מגישים תיקים במרבית המקרים, למשל. אוקיי, אז אני מבין, מסכים ומכבד, אני רוצה רגע לעבור לדפנה לוסטיג. המקרה של דפנה לוסטיג. קראתי היום גם בעיתון לפחות 2 טורים על העניין, טור אחד תומך וטור שני ככה בין לבין. וההחלטה לחשוף ולא לדבר על מי אותו גבר. כאילו, עכשיו כל בעל מסעדה בפוטנציה, והשאלה הקריטית שאנשים אומרים, אוקיי, אז מה העניין? תסבירי להם כאילו, מה העניין? קודם כל, אני חושבת שנורא נורא חשוב להבין, וזה ויכוח דרך אגב שאנחנו מנהלות, זאת אומרת, גם עם נשים וגם עם נשים פמיניסטיות, שמעתי את הקריאה הזאת שהיא חייבת לחשוף והיא חייבת את זה. אני חושבת שחשוב מאוד להבין, לפחות מאיפה שאני מגיעה, כשיש נפגעת, הדבר הכי חשוב זה שהשליטה תהיה בידיים שלה, ושהיא תחליט את הקצב, ושהיא תחליט מה עושים ומתי עושים. אני חושבת שלכל אישה יש את הדרך שלה להשיג צדק. הרבה פעמים את צריכה פשוט לספר מה שקרה, ולא מעניין אותך הבן אדם הספציפי הזה, ושהוא יענש, אלא מעניין אותך שאת תוכלי לשחרר את הדבר הזה. אני לא מכירה את דפנה לוסטיג, ואני לא יכולה להגיד
מה היה במקרה שלה. אני כן חושבת שהעובדה שהיא עשתה את זה כמו שהיא עשתה את זה, נראה לי מרמזת על זה שהיא תשמח אם יהיה איזושהי, הרי גם אלון קסטיאל נחשף בצורה מאוד דומה, פוסט אנונימי בפייסבוק עם תיאור כללי, וקורא לאנשים. ואז בפולט. ואז לאט לאט כמה הגישו את זה למאגר הזה של אחד מתוך אחת, ויכלו, כאילו יכל להיווצר הקייס. אבל אז אני נראה כאילו היא מעוניינת שדבר כזה יקרה, אבל אני חושבת שכל עוד היא לא רוצה להגיד את שמו, זאת זכותה מלאה, לא, אני מסכים. לעמוד על זה. השאלה הקריטית, כשאתם מתמודדות עם זה, וזו שאלה, תשמעי, אנחנו מדברים על נשים שהן בעצם האימהות שלנו, האחיות שלנו, הבנות שלנו, הדודות שלנו, זה כולם סביבנו. השאלה כשאתן מתמודדות עם זה, ולדעתי על בסיס יומי עם הדיווחים האלו, מה אתן מרגישות? כאילו, איך התגובה מהקהל? כי זה בהתחלה היה מאוד אלים נגד. יש התמתנות, יש איזו תפיסה של לפתוח מקום לדיון? אני חושבת שאפשר לראות, כאילו, בשנים האחרונות שיש איזושהי תחושה אחרת. אני יודעת להגיד, למשל, בקמפיין של צעדת השרמוטות, הרבה פעמים הבאנו עדויות של נשים. ואני יכולה להגיד שהתגובות שקיבלנו לפני 3 שנים זה לא תגובות שאני אקבל היום. אפשר ממש גם לראות את ההבדלים בין מיטו ללא התלוננתי, עברה שנה כמעט, ושני קמפיינים של הרשת שככה תפסו מאוד חזק בישראל ספציפית, וממש רואים את ההבדל שבמיטו עוד היו דברים שאני חושבת שבמהלך השנה שעברה הפכו עתת ללא לגיטימיים, אז כן, כן יש איזשהו שינוי, אבל בסופו של יום אני חושבת ש... אתה יודע, יש להם... הטבועה תל אביבית הנורא נחמדה שלנו, ויש את המציאות. אני גדלתי במציאות ולא בבועה תל אביבית. ו... איפה גדלת? בגוש עציון, כפר עציון. וואלה. כן. גם קצת בועה. לא, רציתי בועה לפתוח אחר. פה, בועה אבל... בועה מסוג אחר, זה נושא לדיון אחר לגמרי. כן, לגמרי. כן, אני עשיתי סיבוב מסביב לגלובוס, הגעתי לתל אביב, וגוש עציון זה לבקר את ההורים בחיים. כן. אבל אני יכול, כאילו, אני... מה שמעניין אותי זה האם ילדה שגדלה שם ומשהו קורה לילדה, נערה, אישה, האם היא מרגישה שהיא יכולה לבוא ולהגיד שמשהו קרה לה, בלי שיגידו לה, אבל את גרמת, אבל את עשית, אבל את זה. זאת אומרת, במיליה שלנו, התל אביבי, זה עדיין מעשה אמיץ וזה, אבל כאילו אני חושבת שצריך גם להבין שכל השיח הזה בתקשורת וכל השיח המאוד פמיניסטי רדיקלי, הוא גם מאוד בועתי, ובסוף היום השאלה היא מה קורה, לנשים במקומות אחרים שבהם השיח כאילו פחות יושבים ומדברים כל היום על איך צריך ומאמינה לך וסולידריות וזה, איזה תגובה היא מקבלת כשהיא מגיעה לתיכון ואומרת הבחור הזה עשה לי ככה וככה. בדרך כלל התגובות לא יהיו לצערנו. כן, חכי שנייה, רגע, שנייה. תראה, עיתונאים. עיתונאים מרכזיים. בעיקר. לא, מרכזיים, אני לא רוצה להגיד בעיקר. צריך להבין. המפורסמים הם מפורסמים, אז עליהם אנחנו שומעים. אלה שלא מפורסמים, אנחנו לא שומעים עליהם, אבל זה גם חלק מהם. אבל אני רוצה לדבר בתוך המיליה העיתונאי, כי אתה יודע, אתה עובד בעיתון גדול מאוד, יש סביבך אנשים. הכי גדול. יש הרגשה, הכי גדול, אוקיי. יאללה, בסדר, מפרגן. הכי חינם. הבאנו מישהי מגוש עציון, עכשיו... גם ערוץ 2 בחינם, הכל בסדר. ולערוץ 2 יש יותר צופים מישראל. לא, אבל אני רוצה רגע, אבל זה לא הדיון. לא נכון. זה לא הדיון. הדיון הוא, אני רוצה לשאול, האם יש תחושה בתוך העיתונות שיש שינוי באווירה בתוך העיתון, כשעובדים, גברים ונשים. לא יודע, אני לא... אין לי... אתה לא רואה את זה. אני... לא... אין לך שום כאילו... אני מכיר אותך אישית. אני חי בתוך בועה. זהו, אני מכיר אותך אישית ואני חייב לציין, דרור חי בתוך בועה. אני מסכים, בנושא הזה... אבל יש לי אמירה כללית, עקרונית, שקשורה לרוח התקופה. אני חושב שזה קשור, כתבה את זה גם אצלנו אלית מיץ', אני חושב שזה קשור באמת, הדבר הזה שזה מתפרץ עכשיו, אני חושב שהוא יכול, הוא לא רק, אבל הוא קשור גם לכל התופעה הזאת, של, שדונלד טראמפ נניח מייצג, אבל זה לא רק הוא, של פתחו את חרצובות הלשון, מותר להגיד דברים, לשבור טאבו, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה יותר, אתה נלחם. עכשיו, הרבה אנשים ידעו, על כל מיני כאלה שעשו ככה, ולא דיברו, ולא דיברו, כן, נכון, נכון, לכל הצדדים, ולא דיברו. פתאום, עכשיו, יש הרגשה שאפשר להגיד דברים, אפשר לשבור דברים מסוימים שחשבנו שהם מקודשים, שצריך לשמור אותם. כן, טאבו. עכשיו, הטאבו הזה נמצא בכל מיני תחומי דעת.
בין השאר הוא נמצא גם בתחום החברתי הזה של יחסי גברים ונשים. אבל הוא נמצא בעוד חוק. תגיד לי שאלה, יריב, יש לי שאלה. כאילו, מה אנחנו מדברים עכשיו? אנחנו מדברים עכשיו על מתקפה נגד סלבריטאים מפורסמים, או שבעצם אנחנו מדברים על מצב של העצמת נשים, שבה נשים, זה הזמן של הנשים להגיד את מה שעשו להם במשך הרבה זמן, וככה זה עובד. אני לא חושב שלא זה ולא זה. אני חושב שמה שאנחנו מדברים הוא על שינוי החברה הישראלית והיחסים בין גברים לנשים, והקווים האדומים שיש לגברים בהתייחסות לנשים. וזה דבר מבורך. אני יכול לומר לכם בוודאות שהיום בכל משרד ובכל מערכת עיתון ובכל מערכת טלוויזיה ובכל בנק, אנשים נזהרים הרבה יותר, את הבדיחות הסקסיסטיות הם שומרים לעצמם, את הידיים הם שומרים לעצמם. אני יודע את זה כי אני רואה את זה, והדברים האלה הוכיחו את עצמם. עדיין יש לי שאלה אחת ביקורתית, שהיא השאלה שאומרת אחת, יצרנו פה מערכת משפט שהיא חיצונית למערכת המשפט, מערכת משפט ציבורית, שיכולה להיות אכזרית. לגמרי. לא פחות. לגמרי. האם יש עדיין לחלק מהאנשים איזושהי חזקת חפות? האם הדין הוא תמיד דין נחרץ? זאת אומרת, גם אם אדם עשה טעות, וגם אם הטעות הזאת היא מינורית, במיוחד פעמית, האם הדין הוא נחרץ? האם באופן תמידי הוא מנודה מהחברה? מי קובע מהו הדין? ראינו את זה בתקופה האחרונה. זאת אומרת, גם במהפכה המוצדקת והטובה, שתגן על הילדים ועל הילדות שלנו בעתיד, אנחנו צריכים לברך. אבל צריך גם לשאול את עצמנו, האם בכל זאת יש פה גם איזשהו אלמנט מידתי כלפי אותם מקרים, שהם מקרים פחות מובהקים, שהם פחות חדים, שהם יותר אפורים, כי יש גם תחום אפור בדברים האלה, זה לא רק שחור ולבן. כמובן שאפשר ללכת לדוגמאות הקיצוניות ולומר, שם טוב מאוד וזה, ואני 100%, גם תמיד רצו שתהיה חקירת משטרה, וברור שלא תמיד אפשר להתלונן וזה לא קל וצריך לעשות דברים אחרים. אבל עדיין, האם יש גם איזושהי הבנה, ואני רוצה לקחת אותנו לארצות הברית, שופט שמונה לבית המשפט העליון בארצות הברית, בסוף, באמריקה שהיא לא רק טראמפ, היא גם ההפך. בסוף אמריקה בלעה את השופט הזה, גם הצד הדמוקרטי, והיום הוא הולך להיות שופט עליון, אחרי שהעידו בפריים טיים. אני חושב שבמדינת ישראל, אנחנו מדברים על קוונו, זה לא כזה חריג, היה לנו, ב-91 האמריקאים עשו בדיוק את אותו דבר. אני אתאהר. אז כן, אז האמת שזה לא כזה חריג. אז השאלה היא בסוף המידתיות של העניין. אני חושבת אבל שמה שאתה, כאילו, בין השורות שלך, מה שנאמר זה שבעצם נוצרת פה כאילו מערכת משפט חיצונית, אבל מה שאתה שוכח להגיד זה שמערכת המשפט הלכאורה האובייקטיבית לא מגנה על נשים. ואני חושבת שאם אנחנו רוצים לבוא ולהגיד לנשים בעולם הזה, בכוח הקטן שיש לכם להגיד לאנשים, בואו נוקיע חברתית, בואו נשתמש בכוח שלנו כאזרחיות כדי להגיד, חנן גולדבלט לא לגיטימי שיחזור לחברה. עכשיו, מדוע? הסיבה שאנחנו צריכות לעשות את זה, זה בגלל שמערכת המשפט לא מתפקדת. אבל דווקא במקרה של מערכת המשפט תפקדה, אבל אם אדם שילם, הביטוי שילם את חובו לחברה? לא שילם את חובו לחברה, אנחנו יהודים. יש מצב שאדם חוטא, ומתכפר לו העוון, ואז הוא צריך גם לחיות אחר כך, והוא אולי יכול להיות שבהמשך חייו, הוא להפך, הוא יכפר עוד יותר על עוונו. למה לקחת ממנו את כל חייו? אז מה שאתם מציגים פה, במקרה יצא לי לדבר על זה 1001 פעמים. קודם כל, אני חושבת שחשוב להדגיש שהבעיה היא לא מה שקורה בזירה הציבורית הורסות להם את החיים, ששוב, לא הצלחנו עדיין להרוס לאף אחד את החיים, עוד שנה קצב כבר התראיין בכל מקום, וכאילו באמת, אנשים סדרתיים לא משלמים פה על הפשעים שלהם, בטח ובטח שלא אנשים עם פשעים יותר פחות חמורים. אז קודם כל הבעיה שלנו היא ש... סילבן שלום למשל. אדם שהוקל לחלוטין וסילבן. טוב מאוד, נבחרי הציבור שלנו. יש פה עונש ציבורי. נבחרי הציבור צריכים להיות נקיים מכל רבע, ואני לא מבינה למה זה לא מובן מאליו. אבל הבעיה היא שלם מהאוכלוסייה שלא מוגן. זה בדיוק העניין. וזה הכלי היחיד שנשאר לנו. ואם רוצים שנגיד בכלי הזה בואו נשתמש במידתיות, אני רגע רוצה להגיד משהו רגע, ואני רוצה גם להרים פה לסיום משהו נחמד שעושים. לא, משהו נחמד שעושים. א', אני כן מסכים עם ברכה, אני חושב שיש פה הרבה דיון סביב המבצע הפגיעה ולא הנפגעות. אחד, שתיים, יש לכם איזשהו, נו, אתר? לא, יש לכם, נו, לוח שנה שאתם עושות. נכון, לוח שנה, כן. יאללה, מהר, לפני שאנחנו סוגרים את האייטם, בואו נפרגן. אתה רוצה לדבר על הלוח שנה? לא, תגידי, איך אפשר, מה אפשר? יש אתר שנקרא togetherkula.com, לאן להסתכל? מסתכלים פה. togetherkula.com. אנחנו מוכרות, האמת שזה כבר בסיום, כי השנה התחילה לפני
כמעט חודשיים, אבל אנחנו מוכרות לוח שנה, שהוא לוח שנה שבו נשים שהן פעילות לזכויות נשים, מצטלמות בדמותם של נשים גדולות בהיסטוריה, וזה מין משחק כזה על לוח שנה שסוף סוף מתייחס לפועלם של נשים, ולא רק מתייחס אליהם כחפץ. לפועלות, ולא לפועלים. כן, וזה מוצר שהוא גם מאוד יפה, ואני חושבת שהוא גם מאוד חינוכי, כי יש לך לוח שנה, והוא אשכרה מלמד, אתה יודע, ילדות יכולות לקרוא בזה, ילדים יכולים לקרוא בזה, להכיר כל מיני נשים גדולות. מתנגדות גם לזנות, מתנגדות תעשיית המין, עובדות חזק למען העצמת נשים, ברכה ברד, מנכ"לית כולן, תודה רבה שבאת, אנחנו עוברים לאייטם הבא, תודה ברכה. Böyle bir meseleyi birkaç güvenlik ve istihbarat mensubunun üzerine yıkmak ne bizi ne de uluslararası toplumu tatmin eder. İnsanlığın vicdanı ancak emri verenden uygulayana kadar herkesten hesap sorulması halinde mutmain olacaktır. Öldürüldüğü resmen kabul edilen bir kişinin cesedi niçin hala ortada yok? Cesedin yerli işbirlikçiye verildiği ifadesi şayet doğruysa, çünkü bunu yetkili bir ağız yapıyor bu açıklamayı. Şimdi soruyorum, bu yerli işbirlikçi kimdir? Şu ana kadar ortaya çıkan bilgiler ve deliller Cemal Kaşıkçı'nın vahşi bir cinayete kurban gittiğini gösteriyor. Cinayetin anlık bir hadiseden kaynaklanmadığı, planlı bir operasyonun ürünü olduğu yönünde elimizde güçlü emareler bulunuyor. ואיתנו הצטרף אלינו פרופסור עוזי דיין. עוזי רבי. עוזי רבי, סליחה. מרכז דיין, ראש מרכז דיין, אוניברסיטת תל אביב. ערב טוב. עוזי רבי, יותר טוב. מה שלומך? הכל בסדר, על הכיפק. המזרח התיכון ממשיך... אתה אף פעם לא, אתה אף פעם לא מובטל בעניינים פה בשכונה. זה נכון, זה נכון. תמיד יש פס עם סיבה למסיבה, והפעם זה הסיפור הסעודי, ואין צורך. כן, ראינו את האיש... איך קוראים לו? אבו מנסור? בבדיחה, הם קוראים לו להוא. למי? לסלמן, אבו מנסור, אבו המסור. כן, כן, חכה, זה גם... אני אגיד לך את האמת, אני בשלושה ימים האחרונים מקבל כל כך הרבה קריקטורות על מה שקרה בקונסוליה הסעודית, החל מאנשים שנופלים בטעות על מסורים וגורים בסקיות וכו' וכו'. עכשיו אנחנו רואים את ארדואן. אוקיי, זה פיאסקו, בכל קנה מידה. נכון. ומסתבר שהוא משתמש לאט לאט, הוא לא מכניס את הסכין במכה אחת, זה כל יום. נכון. מה? תראה, קודם כל לארדואן יש אג'נדה פה. ספר לנו מה האג'נדה. הוא רוצה להעלות את המחירים. וכמובן שברור שהסעודים יצטרכו לתת כאן מחוות גדולות לארדואן ולאחרים כדי להוריד את העניין מהקרנים. אני חושב שזו גם בעצם מטרה של הסעודים ושל האמריקאים. ואין צל של ספק שמדובר כאן במשהו שהוא חובבני, אכזרי מאוד. מטומטם. ובאמת משהו שלא נעשה בשום סרט. שדרך אגב גם יכול להיות... מכרו לנו, מכרו לנו. בוא לא נשכח. מרתיע מי? את מתנגדי המשטר. לא נעים לי להגיד לך, לא צריך עוד הרבה כדי להרתיע את מתנגדי המשטר הסעודים. אבל הדבר הזה מהדהד, וכל מי שחושב לעצמו גם לצאת נגד הסעודים. אבל אני באמת חושב שמה שיותר מכל יש כאן, זה באמת להצביע על תהליכים שקורים בסעודיה. בדיוק. אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב. תראה, מוחמד בן סלמן, או כמו שהמערב נוהג לקרוא לו MBS, עד לא מזמן יקיר המערב. כן, האהוב הצעיר. כן, זה מישהו שבהחלט פתח מערכים בסעודיה. כמובן שאנשי המערב לא יראו זאת בעין יפה, משום שזה לא ליברליזציה או דמוקרטיזציה במונחים מערבים, אבל במונחים סעודיים זה מיני מהפכה. נשים לנהיגה, נשים עם תעודת זהות. בתי קולנוע, אין צל של ספק שאלה דברים מאוד מרעננים מבחינת הממלכה הסעודית. מה שעשה חשוגי, וזה העניין פה, הוא בסופו של דבר לא רק ביקר את בן סלמן על המלחמה בתימן, על חופש פרט. לדעתי זה לא מספיק. מה שקרה כאן זה משהו מאוד מאוד אישי, לא, מאוד אני... עמוק. אוקיי. אני חושב שמה שהיה לחשוגי, זה הרבה דברים על ה-11 בספטמבר. זהו. ולדעתי הוא בעצם איים לפרסם אותם. ודבר נוסף שאין צל של ספק שהוא חשוב, אתה יודע, מוחמד בן סלמן זה הבן של סלמן. סלמן זה הבן הלפני האחרון של מייסד הממלכה. יש לו אח בשם אחמד, יושב בלונדון, אחמד בן עבד אל-עזיז, טוען לכתר. מחכה לחזור הביתה. ממש כך.
ואני חושב שמה שקרה עם ג'מאל חשוגי, הוא בנה כאן בעצם איזושהי אג'נדה להחזרתו של אחמד בן עבד אל-עזיז. מה ההבדל ביניהם? אבל אתה צריך גם... תראה, ההבדל הוא, אני חושב שמוחמד בן סלמן זה אדם הרבה יותר נועז, הרבה יותר בוטה. הוא גם עושה כאן הרבה דברים אנטי-איראניים. אני חושב שגם בנושא של ישראל, מוחמד זה בדיוק העניין. משהו חדש. תכף אנחנו נדבר על... אני רוצה לומר בשורה התחתונה, אנשים חושבים שזה ישנה את הארכיטקטורה הגיאופוליטית במזרח התיכון. זה לא. לא ישנה. לא נחרץ גורלו? לא נחרץ גורלו? של מי? בשום פנים. של סלמן, מוחמד בן סלמן. בשום פנים ואופן. מה פתאום? הוא מחזיק... אני רוצה רגע, אתה מחבר דברים, וזה אולי, אתה יודע, לנו פה נשמע נכון. ספטמבר 11, הפיגועים בארצות הברית, מגדלי התאומים שיצאו מסעודיה או מתוכננים סעודית, טוען לקטר שנמצא בלונדון, איש קטר שנמצא בסעודיה, וישראל בצומת הזאת מתחברת באיזשהו מקום. אתה יודע, הרי דיברו על זה, סעודיה נפתחת. נכון. היוזמה הסעודית, בואו נחזור ונדבר עם הסעודים. הרבה כוח, הרבה כסף, הרבה עוצמה, במיוחד גם חיבורים פוליטיים, מעבר לעובדה שעכשיו ארצות הברית עומדת עם עסקה במאות מיליארדים, אני לא טועה. שהיא לא תוותר עליה בשום פנים ואופן. אז עכשיו, איפה אנחנו בתוך הקונסטלציה? תראה, אנחנו בקונסטלציה הזאת, בבלוק, שטראמפ וסעודיה מזהים אותו כבלוק הנכון במזרח התיכון. אין כאן אהבת אמת בין סעודיה לישראל. ברור לנו שיש כאן הרבה מאוד בעיות ברמה האינטימית. כן, אבל יש כאן בהחלט שנאת המן. יש אינטרסים. יש אינטרסים משולבים, ואין צל של ספק שדברים שהשתיקה יפה להם בין סעודיה לישראל מלמדים על ארכיטקטורה חדשה במזרח התיכון. שים לב, איראן זה האויב מבחינתה של סעודיה. לגמרי. הרבה פעמים ניסיתי להבין מה יש לסעודים נגד האיראנים. היום כששואלים אותי אני אומר ככה. מה זה ככה? סונים ושיעים, ערבים ופרסים, ואתה רוצה, אני אשתמש בפרפרזה הפוכה לשמחת בית השואבה, מי שלא ידע שנאת סונים ושיעים, נכון. וערבים ופרסים לא ידע שנאה מהי. ולכן, אתה יודע, they can't help it. הסעודים בראש מבינים את הפרסים באים, השיעים באים, כאן לישראל, נפלה הזדמנות גדולה. עוד פעם, אני לא... להתחבר לצד, להתחבר לצד. אבל יש חיבור זמני. להתחבר לצד, אוקיי, רגע. יכול להיות חיבור אד-הוק. לא, אני אומר, חיבור פונקציונלי, אני מסכים. אני חושב שאנחנו רוצים לפעול על פי אינטרסים, אבל צריך גם מאוד להיות זהירים בעניין הזה. מילה על הצביעות של העולם, אפילו קצת שלנו. הרי לא מזמן רוסיה חיסלה בהרעלה את אותו מרגל בבריטניה. עשו מזה רעש, זה גם היה פחות תיאטרלי, אבל סלחנו, כולם סולחים לרוסים, כי אין ברירה. וגם מדינות המערב, אולי לעשות את זה בצורה יותר מתוחכמת, עם תירוצים יותר טובים, אבל יש עוד חיסולים על הגלובוס. אותם גם תפסו... לא נעים לי להגיד לך, חלק מהחיסולים בגלובוס גם משוייכים אלינו, אבל ניחה. אז יש שאלה, זה הגנה עצמית או לא. אני לא חושב שאנחנו מחסלים עיתונאים, אבל... אנחנו לא מחסלים עיתונאים? לא ישראלים? לא פיזית. לא ישראלים. אוקיי. אנחנו מחסלים כלי תקשורת. עכשיו, בעניין הזה, יש פה גם סרט טוב, אין מה להגיד, אפשר לראות... כן, זה הסרט הבא בבתי קולנוע בסעודיה, המסור 3. זה פשוט סרט אימה מדהים. אבל מעבר לזה, גם קל לרדת על הסעודים ולהציג אותם, מזרח תיכון, אלה ערבים וזה, בסוף ככה. לא, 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 לא. גם הרוסים, גם העולם המערבי, גם הוא כשצריך יודע לחסל ולהשתמש בשיטות לא פחות נעימות. זה כל כך נכון מה שאתה אומר, יריב, אבל אני חושב שפה אתה רואה את הבעיה בכל מיני חיבורים של המערב ושל מדינות ערביות. אין כאן שום קשר אינטימי. והמערב כל פעם פוקח עיניים בתדהמה. אני חושב, זה בדיוק, אז זוהי ידידתנו. הם לא קולטים בדיוק מה קורה פה. מה שהם חשבו בסופו של יום, זה שידידות כאן תפעלנה בעצם על פי קריטריונים מערביים, זה כלל לא נכתב. זה לא יקרה. זה לא יקרה. זה לא יקרה. לכן אני חושב שמהבחינה הזאת יש פה באמת... בוא נדבר על מישהו שיכול להיות שישב בשגרירות יום אחד, עכשיו תחשוב, אתה יושב בשגרירות, נכנס בן אדם, לא יוצא, מה אתה עושה? כאילו, גם בתור, עזוב דיפלומט, אתה קורא ספר מתח סוג זין, ואתה אומר, אני לא הורג בן אדם שנכנס אליי הביתה, אני מוצא אותו באיזה פינה חשוכה. אני רוצה להגיד, עניין עקרוני שפרופסור רבי רמז לו, ולדעתי זה לב העניין שאנחנו לא נותנים לו, אגב דיפלומטיה, אנחנו לא נותנים מספיק מקום, לא רק לאינטרסים, צריך לתת מקום גם לתשתית, תשתית תרבותית, מיתית, דתית, שאנחנו לא נותנים לו מספיק, מדברים על אינטרסים. אבל פרופסור רבי הזכיר, אני חוץ מספרות, למדתי גם מדעי המדינה, התחלתי דוקטורט שני. זה היה חכם מאוד ללמוד מדעי המדינה. אז עשיתי המון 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 קורסים, גם בנושא הזה של אסלאם, ואני זוכר עד היום את המאמרים שקראתי על המתח, על השנאה שיש בין הסונים לשיעים. יש פה משהו מאוד מאוד עמוק, שמי שלא מבין את הדבר הזה, מי שלא מתמחה בתוך הדתות,
מגיע בעצם בלי כלי נשק או כלים, כלי פרשנות נכונים, שהוא רוצה לעלות על פני השטח ודבר על אינטרסים. אי אפשר לדבר על מערכת היחסים הזאת רק על פי אינטרסים, בלי להביא בחשבון את זה. זה כמו שאתה מתייחס לאדם, ואתה רק על פי ההתנהגות החיצונית שלו והצהרות שלו, בלי להבין את כל הרקע הלא מודע שלו, את כל החלומות שלו, את כל העבר שלו, את כל זה צריך להבין. אוקיי, עוזי, תראה, בוא נדבר אבל רגע, קרה. זה מה יש עכשיו. אנחנו בתוך הקערה הזאת, אני בטוח שארדואן ימשיך לשלוף. זה התחיל מזה שהשעון של חשוגי היה בתוך, ופתאום מסתבר שזה לא השעון, ואולי יש האזנות, ואולי יש צילומים, וכפיל שלא מסתובב ברחובות לונדון או טורקיה, לא יודעים מה קורה. אני רוצה לשאול, אחרי everything was said and done, אנחנו יודעים שהאיש מת. סעודים ייקחו את האחריות. איך אתה רואה? הם כבר לקחו אותה. כן. אבל לא המלך, לא המלך ובנו. מצאו שם צעיר מהזה. תמיד זה יש איזה דרגת הפרדה. אבל תראה, יש עכשיו דאבוס של המדבר. בדיוק. זה בריאת ועידה כלכלית. אז מי לא בא? שר האוצר האמריקאי לא בא, ראש קרן המטבע, כל מיני נותני חסות. יש בעצם נו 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 לסעודים. כן, אבל זה בקושי מוכר. אבל תראה, עבדאללה השני מלך ירדן שם, ואחרים בדרגה יותר נמוכה גם כן נמצאים שם, ואין צל של ספק. הם צריכים את הכסף. בדיוק, כשתשכח הסערה, דברים יחזרו, כי תראה, להתעלל בסעודיה זה לא כדאי. משום שיש כאן את הברומטר של חבית הנפט. אבל תראו, עדיין. מחיר חבית הנפט. בוא נזכור שטראמפ רוצה לעשות משהו לאיראן. ובשביל הסנקציות הללו דיברתי על ארכיטקטורה גיאופוליטית. ולכן אני חושב שבמוקדם או במאוחר אנחנו גם רואים איך טראמפ יורד מהעץ. לאט לאט עם כל ההצהרות הסותרות שלו. הוא מנסה לחלץ את הסעודים החוצה. הוא רוצה שזה יהיה מאחוריו. משום שיש הרבה דברים חשובים. ועדיין גם חשוב לסעודיה להיות מדינה לגיטימית, ולהביא תיירים, ואולי אירועי ספורט, ואולימפיאדות ועניינים. אני חושב שיש פה מכה, בטי. לא, הם רוצים, הם עשו טעות. אחרי שקטר הגישו ביד לגביע העולם, סעודיה מתחילה. אני לא אפול מהכיסא שזה מה שהם ינסו. אני חושב שהנזק כאן הוא נזק אסטרטגי, לאורך שנים. אני לא רואה הרבה תיירים ערביים היום קונים כרטיס טיסה דווקא לסעודיה. זה כן נזק תדמיתי קשה בדעת הקהל. המנהיגים התעסקו באינטרסים. ממש לא חושב כך. דעת הקהל להערכתי. זה נשמע לאנשים עוד סרט. שום דבר, בכלל לא יחברו את זה, לא עם סעודיה. זה מפחיש, זה אכזרי. אתה לא רוצה לנסוע למדינה כזאת. מה פתאום? חברים, המומחה שלנו, פרופסור עוזי רבי אומר, עוד מעט זה נשכח, אני אזמין אותך כנראה לסערה הבאה. פרופסור עוזי רבי, ראש מרכז האוניברסיטה, תודה רבה. אנחנו עוברים לדברו איתי, כנסו פייסבוק לייב, טוויטר, מה שאתם רוצים, אסף באוזן שלי, ואנחנו כבר חוזרים אליכם. מעברון ודברו איתי. לא מגביל אתכם בנושאים, אתם יכולים לשאול על מה שאתם רוצים. תתקשרו למערכות שלכם, הם יזרימו לכם שאלות מביכות. תעשו משהו. אתם תמיד רוצים מסיבת עיתונאים, למה לא מדברים? הנה אני מדבר. אורייט, חזרנו. חזרנו? דברו איתי. המעברונים האלה עוד אני צריך להתרגל אליהם. אנחנו דברו איתי, אנחנו פייסבוק לייב, אתם מוזמנים להיכנס או דרך האתר שלנו של ערוץ הכנסת, או דרך הפייסבוק שלי, הפייסבוק של ערוץ הכנסת, הפייסבוק שלי, טוויטר, ליריב גם יש טוויטר, אפשר גם נג'סט לו. גם ל... עכשיו, תראו, בואו נתחיל לדבר על הסערה החדשה שמתרחשת עלינו לרעה. יום הזיכרון לראש הממשלה יצחק רבין, זכרו לברכה. ואז פתאום כל הכיתונות נפתחים. אני דווקא מתחיל איתך. עומדת שם ביתו, ואומרת דברים כאילו, היה לי קשה, התכווצתי כן, בכיסא. כן, לא, לא התחברת? לא, התחברתי, אבל היה לי... תשמע, זה ילדה של מישהו שנרצח. נכדה. נכדה, סליחה, של מישהו שנרצח, שאני זוכר את הדמעות שלה בזמנו, ואני רואה אותה היום בתור אישה בוגרת, אומרת דברים יותר קשים. ואני חושב, מה קרה לנו? אני רוצה שנייה ללכת לעמדת הפרשן, ולא בא לדעה. יאללה. זה שכל שנה, ותשים לב, זה כל שנה, יום השנה לרצח רבין לא עובר פה בשקט, ויש קרבות, ויש בלגן, ויש מאומה, בעיניי זה דבר חיובי. זה מה שהופך את היום הזה לקודם כל יום משמעותי, ולא עוד יום שצריך לעמוד, לשיר כמה שירים וללכת הביתה. וזה קורה כל שנה. כל שנה אנחנו מתגוששים. למה זה חיובי? בעיניי זה חיובי כי יש פה קרע, יש פה שסע, יש פה נקודה כואבת אמיתית, וצריך להתעסק בכאב ולגעת בכאב הזה על מנת לרפא אותו, ולא כל היום לרפא אותו ולשים פלסטרים ולהגיד שהכל מצוין. עכשיו, הדיון לא צריך להיות האם רבי נרצח בגלל שהייתה הסתה נגדו. לדעתי, הדיון הזה הולך והופך להיות פחות משמעותי. או, זה היה... מה ש...
מה שאמרה נועה בן ארצי, תשימו לב לנאום שלה. היא לא דיברה כל כך על מה שהיה אז, דיברה על מה שקורה השנה. היא דיברה על החוקים שמעבירים, על המדיניות של נתניהו, על חוק הלאום, על הדרך שבה הממשלה הנוכחית משתמשת בשיסוי על מנת לקבל קולות בקלפי. וזה דבר חמור ביותר. היא אמרה, תפסיקו להגיד שרבין לא היה בוגד. תפסיקו לקרוא לאחרים עכשיו בוגדים. זה מה שאתם עושים. חמור מה שהממשלה או מה שהיא אמרה? חמור מה שהממשלה עושה, והיא הצביעה על מה שאתם עושים עכשיו, לא על מה שהיה לפני 23 שנה. תענה לשאלה שלי. האם השאלה, האם היום יש אנשים שלא מרגישים מחוברים ליום הזה, ומרגישים שמנתקים אותם מהיום זיכרון הזה? שהוא היה ראש ממשלה של כולם, אתה מסכים? אורי אייטנר, פשוט אני ערכתי אותו עכשיו, הוא דיבר על שלושה ימי זיכרון ממלכתיים שיש. יש לנו יום הזיכרון לשואה, יום הזיכרון לחללי צה"ל ויום הזיכרון לרבין. שני ימי הזיכרון האחרים, אם יש איזושהי סולידריות, אנשים מדברים על משהו משותף, הם מנסים. רצח רבין, תשמע, אני הייתי בוגר באותה תקופה, אני הייתי חולה מזה. יגאל עמיר, אני הכרתי אותו מהצבא. אני הייתי בטראומה, פשוט בטראומה. ובכיתי מאוד. ואתה עושה מספיק בשביל למנוע את הרצח הבא. רגע, לא, לא, אבל שנייה, אני... זאת השאלה. תן לי לענות. אבל דרור, אני רוצה רגע להגיד, דרור, אני מכיר אותו באופן אישי, דרור הוא הומניסט מדרגה ראשונה. אני רוצה רגע אבל להבין, אבל אני רוצה רגע, לא, אבל אני רוצה להבין אם דרור מחובר או לא. בבקשה, סליחה, אני מתנצל. אז מה שהיה צריך לדבר, זה לא על... מה החלק שעליו מתווכחים? הם אומרים, מורשת רבין זה וזה, השלום וכו'. עכשיו תראה, מבחינתנו, מבחינת הרוב הישראלי, הסכם אוסלו הייתה טעות. הסכם אוסלו היה טעות. עכשיו, אני לא מתווכח על זה. יש כאלה שיגידו את זה. אבל השאלה שלי, אם אתה מרגיש... ולכן על מה היה צריך להתווכח? אתה מרגיש שמנתים אותך מהיום הזה? אני אומר לך, מה היה היום הזה צריך לבוא? היום הזה מבחינתי, מבחינת הרוב, היה צריך לדבר, ואז נתווכח, אין בעיה. אבל צריך לדבר באמת... על, על, על זה שדמוקרטיה, מה עשה יגאל עמיר? הוא שבר את הכלים. הוא אמר, אני לא מקבל את ההכרעה של הרוב. אוקיי. עכשיו חבריי, אני וחבריי חשבנו שזה חורבן הבית, הסכם אוסלו, אבל קיבלנו את זה. למה? כי היה רוב. זה הכללים של המשחק. מה הוא אמר? הוא אמר, אני שובר את הכלים, אני פוגע בעיקרון הדמוקרטי. פושעי אוסלו לדין זה קבלה של הסכם אוסלו? מותר להגיד את זה, כי זה... לא, אני מסכים חופש הדיבור, אבל השאלה, אתה אומר ברמה של שבועיים. לא, לא, לא. אז אתה אומר שזה פלילי ושזה מחוזן. לא, כאמירה, כאמירה, לא. כאמירה, מותר לאנשים להוציא כיתור. אני בכלל, באופן עקרוני, חושב שככל שאנשים מוצאים את הדברים במילים, הכל בסדר. אני רוצה רגע, היית היחיד בעיתונות שדיבר בעד זכותה של חנין זועבי להטריס נגדנו בחיקר העיר. אף אחד מהשמאל אפילו לא. רגע, אבל אני רוצה, אני לא רוצה לדבר על אחרים. אני רוצה לדבר, רגע. מה זה עיתון שלי? אבל אני כתבתי את זה בפרשנות. אני רוצה רגע לחזור לבסיס. אתה מרגיש שדרך מה שאמרת, בדרך ההפניה הזאת של המראה, ביום זיכרון שהוא יום זיכרון לאומי, אתה לא מרגיש שאתם מנתקים חלק, אתם, מנתקים חלק מהעם, לא אתם, אני מתנצל על ההכלה, אבל אתה לא מרגיש שיש ניתוק של חלק מהעם מהיום זיכרון הזה? אתה גורם לאנשים להרגיש לא חלק מהעם? זה מכוון? ומישהו אומר זה מכוון? לא, אני מאוד מעריך את מה שדרור אומר, למרות שזה מובן מאליו, כל רצח פוליטי, בכלל רצח, בטח רצח פוליטי. לא מובן, בבנליר התווכחו אותי, אמרו לי שזה לא נכון. אז אני חושב, אני מקווה שזה מובן מאליו. הם אמרו לי שזה רק בגלל השלום, זה לא העיקרון. יכול להיות שאם אנחנו, זה לא אנחנו, אבל אם אנשים יהיו יותר נחמדים, יותר מחבקים, אז יותר אנשים יתחברו, אבל אז אין מסר. אתה מתחבר לכלום. אני חושב צריך להסתכל בגובה העיניים. יש מסר, דמוקרטיה. שנייה, צריך להסתכל בגובה העיניים לציבור, ולהגיד, ביום, בשבוע של יום הזיכרון לרצח רבין, אנחנו לא מכנים את חגי אלעד בוגד, ואנחנו לא עושים לו וונטד על הוול של אורן חזן, ואנחנו לא באותו יום מקדמים בממשלה חוק נאמנות בתרבות שבעצם אומר מי נאמן ומי בוגד, וזה המסר. אני בעד. איך הופכים את המסר הזה למסר של כל הציבור? זה כבר אתגר. האם יש משהו לפעמים קצת מתנשא וקצת מנותק? זאת אומרת, לייצר סולידריות ביום הזה. ביום הזה ובאנשים שמצליחים יכול להיות. אני לא יודע, אולי צריך לעטוף את המסר אחרת, אולי צריך דוברים אחרים, אבל המסר... אבל את זה נועה בן ארצי עשה. את זה נועה בן ארצי עשה. בלעדיה, היום הזה היה יכול לעבור בשקט. למה? לא היינו מדברים עליהם. מה הרווחנו? היינו שרים את שיר הרעות, הולכים הביתה, ושעה אחר כך, לא יום אחרי זה, שעה אחר כך, גם העיתון שלך וגם אחרים, היו מסיתים נגד אנשים שבערוץ 2, אמנון אברמוביץ שהיה מסית, ובעיתון הארץ היו מסיתים. לא אמרנו על ימין שהוא בוגד. באמת? לא אמרו עלינו שם סרטן בגוף האומה?
לא? לא. רבין אמר את זה. לא, רבין לא אמר שאתם סרטן בגוף האומה. הוא דיבר על כך שההתנחלויות... נו, אז זהו, אותו דבר. הוא לא דיבר על המתנחלים, והוא דיבר על העניין הגיאוגרפי. אל תתקרבן. אבל עזוב, לא, אני לא מתקרבן. פשיסטים לא אומרים. פשיסטים לא אומרים. סליחה? נאצים לא אומרים. נאמנות בתרבות. נאצים לא אומרים. פשיסטים לא אומרים. נאצים לא אומרים. מה זה את השאלות האלה? רגע, יש לי שאלה. יש לי שאלה. אבל אני באמת שואל, תראו, כי אני קורא חלק מהדברים... שולי? העיתון שלכם. יש דברים שדומים למה אבל אני שואל שאלה. שום דבר לא דומה. דרור, אני שואל. נועה בן ארצי אומרת, השנאה לאחר מעולם לא הייתה חלק מאיתנו. העם היהודי מעולם לא חיפש להוכיח עליונותו על דרך הפגיעה והנמחת האחר. לחיות בשלום רצינו, ואלה שהסכימו חיבקו חזרה והושטנו יד פתוחה. נועה בן ארצי, אין לה... נועה בן ארצי, כמו שופטי בית המשפט העליון, כמו כל אחד אחר, נועה בן ארצי יש לה את הדעה שלה, אני מכבד אותה, זו דעתה. לא, יש רבים שתומכים בה, אתה לא יכול להתעלם. אבל אמרתי, זה לא זאת דעה אישית של מישהו. אבל אמרתי, זו דעתה, זו דעה של אנשים מסוימים. אני לא חושב כמוה. לא, אני לא... והרוב חושב כמוה, אני לא כמוה. אני לא השאלה של הרוב, מה חושב ואיך חושב. אני לא זאת השאלה. אני מסתכל על הביקורת שלה, ואני חושב שהביקורת שלה היא לא שמאל-ימין. לא, לא, תראה, היא נתנה למשל את הדוגמה המדהימה בעיניי, שאני לא חשבתי עליה. כשרבין היה ראש ממשלה, ראשי מועצת יש"ע גידפו אותו על בסיס יומי, והדלת שלו הייתה פתוחה, והוא נפגש איתם כל כמה שבועות. כשאריק שרון היה ראש ממשלה, לפני ההתנתקות, אני זוכר שהוא נפגש עם ראשי מועצת יש"ע. כן, זה נכון. מתי פעם אחרונה נתניהו נפגש עם ראשי המגזר הערבי, עם ראשי ארגוני השמאל? לא בשביל להסכים איתם. אני חושב בשביל לומר, אתם ישראלים, אתם אזרחים שאני ראש הממשלה גם שלכם. הפעם האחרונה שהוא נפגש עם אזרחים לא עבדה טוב בשבילו. כן, לא, אבל... זו הייתה הבעיה. אבל... על זה אנחנו מדברים. ראיתי ציוץ בטוויטר. תן לי מילה אחת, בכל זאת קצת מחויכת, דניאל הרוש רשם בטוויטר, שנתניהו בטקסי הזיכרון לרבין נראה כמו נהג אוטובוס שמקבל 200 שקל. הוא לא יודע מה לעשות עם זה, הוא עומד למחופה. אבל אולי, אבל אולי זה רק ההזדמנות שאנחנו יכולים להתאמש עם הבן אדם. שראש הממשלה צריך להיפגש יותר, להביא יותר אנשים אליו, בוודאי, אני מסכים. אבל אתה יודע, זה ייתן לגיטימציה. אבל אני חייתי בתקופה ההיא, בתקופת הסכמי אוסלו. אני חושב שכולנו בני אותו גיל. בדיוק, ואני אומר לכם, ואנחנו יכולים לבדוק את זה במחקרית, לא היה מעולם ראש ממשלה שכמות ההסתה נגדו כמו ראש ממשלה, כמו בנימין נתניהו. לא, באמת. שום דבר לא מתקרב לכמות ההסתה שהפושע הזה, אלדד יניב, מפרסם על בסיס יומי כלפי ראש ממשלת ישראל שנבחר. אלדד יניב עשה פולסא דנורא. רגע, חכה, חכה. פולסא דנורא, מי עשה? פולסא דנורא, אבל מי עשה את זה? רבנים, אל תשכח את ארגון אייל, זה השבק. תהיה איתי רגע. אני רוצה לשאול אותך שאלה. היה פה דורון כהן, עורך מעריב, והוא אמר משפט שנתקע לנו בראש, אני חייב ציין, הוא אמר, זה נראה שמרוב שמאשימים את ביבי ברצח רבין, כן. זה לא משנה מה הוא יעשה, יתפרו אותו. בדיוק. זה לא משנה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, בתוך כן. כל הסיפור הזה, זה לא עוד בחופש הדיבור, מה שאלדד יניב עושה, בין אם אני מסכים או לא, מה שאלה? עדיין שזה בחופש... תשמע, שני דברים. כן. אמר, דיברנו עוד בהתחלה על העניין של חוק הנאמנות, למה אני נגד. אני בעד חופש דיבור מלא. מי שסתם את הפה במשך שנים, מי שסגר כלי תקשורת זה שמאל. שמאל במשך שנים לא נתן עבודה לימין. מי, אתה רוצה שאלה לא חוקי? כן. שמאל במשך שנים לא נתן עבודה לימין. הוא לא נותן, הדיר מרצים. כמה שנים הוא תדבר על מפאי? תן לי שנייה, תן לי, ואז תגיד. היינו שם. תן לי שנייה. במשך שנים לא נתן, עד היום, האוניברסיטאות סגורות בפני אנשי ימין. מגיעים אליי עשרות דוקטורים צעירים שאין להם מקום, מכיוון שהם בעלי עמדות. דיברנו על הבימה והקאמרי, אותו דבר, לא נותנים כניסה לאנשי ימין. ועדיין, אני בעד דיבור, כשהיה... פעם שמעון אוחיון, אני חושב קראו לו, היה חבר כנסת מהליכוד, כן. רצה לצאת חוק, להוציא חוק, שאסור להשתמש במילה נאצי בוויכוח. אני כתבתי באותו יום מאמר, פרסמתי אצלנו בעיתון, נגד הדבר הזה. אני בעד חופש הדיבור, חופש דיבור רגע, מלא. יש רגע שהאמת צריכה לדבר, וזה הרגע. ההסתה מגיעה מימין. מימין לשמאל. לא נכון. הכדורים. לא נכון. באים מימין לשמאל. לא נכון. האלימות באה מימין לשמאל. השמאל לא רצה. השמאל לא רצה פוליטית. לא, אין רציחות פוליטיות בשמאל. לא. גוש השמאל כולל ערבים. ערבים לא רצחו. מי רצח את הערבים? ערבים לא רצחו. ערבים זה לא שמאל. לא, בוודאי שלא. ערבים שרצחו. לא, אני לא מכליל קודם כל, אבל ערבים שרצחו הם טרוריסטים. הם בעיניי פלסטינים שרצחו יהודים. תקשיבו רגע. ערבי ישראל. מה פתאום? ערבי ישראל, אזרחים. חברים, אתם שימו לב,
התחלנו מדיון על יום זיכרון, ואנחנו מתחילים עכשיו להתנצחות בין לבין. השאלה, תראו, אנשים שואלים אותנו לגבי, אני רוצה רגע לחזור לעניין יצירות תרבות, הפתיחות וכו' וכו', ואנשים שואלים אותנו פה, שאלה מאוד פשוטה. האם המדינה, אני מתחיל איתך, אני עובר אחרי זה לדרור, כי דרור העמדה שלו קצת אמר, אבל אני רוצה שהוא יעמיק. האם המדינה צריכה לממן תרבות נקודה? האם המדינה צריכה לממן כל תרבות סימן שאלה? הקריטריון לתרבות צריך להיות מורכב משניים. החוק, זאת אומרת, אסור להסיק לאלימות או אסור להסיק לטרור גם על במה וגם באולפן פה וגם ברחוב, אז זה נכון לכולם. והדבר השני זה רק אלמנט אומנותי שמי שצריך להחליט עליו, על הרמה ועל האיכות האומנותית, זה אנשי מקצוע בתחום הזה. ברגע שאתה שם קריטריונים נוספים, זה כבר לא אומנות, זה או בידור, כי זה צחוקים וכאלה, או חנופה לשלטון, וזה גם לא אומנות. אני לפני אומנות שאתה... דרך אגב, בדרך כלל רגע... היא יותר ליברלית, וכן היא גם בדרך כלל יותר שמאלנית, זה גם את זה צריך לומר. מישהו שואל אותנו, דודו כהן שואל, אלטלנה רצח פוליטי או לא? בוודאי. לא, לא רצח, לא, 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 חכה. היו רציחות. אלטלנה נהרגו גם חיילי צהל, אני מזכיר. היו רציחות. היה שם מלחמה. שנייה, היו רציחות פוליטיות אחרות מהשמאל, אין זה. אבל שנייה, אני רוצה... אין, מה למשל? אני רוצה להגיע. לא יכול לזרוק סתם. מה? למה לא יכול לזרוק סתם? איזה רצח פוליטי? מאז הוקמה מדינת ישראל, השמאל עשה. מה עם הסזון? מה עם זה? מה זה זה? לא, זה היה מלחמות בין המחתרות. בחייך. וגם בעצב ובלחי לא בדיוק היו יפי נפש. אמרתי לך, פה רציחות בשמאל. אבל זה לפני הקמת המדינה. ערביי ישראל, אזרחי ישראל. ברגע שלא, הם פלסטינים. ברגע שלא, לא פלסטינים, אלא אזרחי ישראל. ירים, וואי, אתם שלכם, אני לא שמה את זה, אני רוצה לענות למה שאמרת. שונים. כן, תענה לי רגע על תרבות. תרבות, מימון תרבות. כן, אני רוצה, בעניין הזה, שמע, מבין שנינו, אני המומחה לתרבות ולספרות ולא אתה. בוא, אל תתיימר. חכה. לא, אני אגיד לך למה. כל אחד יחלק את זה. כי אני עשיתי של אדם. לא, כי אני עשיתי מחקר. תענה לי. לא, מחקר שעשית. אני עונה לך. לא, אני רוצה... אני עונה לך. מלממן או לא לממן? אני עונה לך. יאללה. אני עונה לך. יש, השאלה היא, האם יש פוליטיזציה באומנות או אין פוליטיזציה באומנות? יש פוליטיזציה יש באומנות. יש מאמר, שפרסמתי, מאמר אקדמי שפיט, שפרסמתי ארוך, שבדקתי את זה לאורך כל האומנות פלסטית, מקמת המדינה ועד לפני 10 שנים. אוקיי. הסיפור הזה של קביעה, יש לנו פה בעיה, יש פה שני מנגנונים. מנגנון של הדרה והאדרה. הדרה, אתה מדיר אומנים טובים, אבל הם לא, בעשור מסוים היו ציונים מדי, יהודים מדי, דתיים מדי וכו'. יש על זה המון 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 המון, יש לי המון המון דוגמאות. רגע, אבל עכשיו... ומנגנון של האדרה של אומנים... היא שמאלנית מדי. מנגנון של האדרה של אומנים גרועים, אבל הם שייכים לקאט השלטת. עכשיו, בכל הסיפור הזה שיריב, למה אני אמרתי לך מבין שנינו מזה? כי הסיפור... הוא השיפור, שאתה אומר, שיפור, לא התכוונתי שאני מבין יותר ממך באומנות, לא לזה התכוונתי, התכוונתי שאני חקרתי את העניין הזה דווקא את המנגנונים של השיפוט. השיפוט, הוא אומר, אני מסכים איתו, הקריטריון צריך להיות רק אומנותי. שנייה, אבל אומנות זה לא נוי. שאתה רואה פסל או... רגע, אבל אם אני מבין... תן לי לסיים את הטיעון. הקריטריון צריך להיות רק אומנותי, אני מסכים איתו. אם אני מבין שופטים... הבעיה היא שמי שיושב ושופט בקריטריונים האומנותיים האלה, זה רק אנשי שמאל שנכון לזה. אוקיי, אז אם אנחנו... רגע, הוא שולח אותי להציע אותה בחכה שנייה. אז אני שואל רק כדי לסכם. אם נביא שופטים... זה לא יש לנו ציוץ, ציוץ. תראה לי את הציוץ. למה? אלה אמבוסיה, חבר'ה. תראה לי את הציוץ. תסתכלו. למה? תסתכלו. מה שמדהיג בהצגה, אני אקרא לך בכל רם, מה שמדהיג בהצעת חוק החסינות של מיקי זוהר, היא לא רק העובדה שהיא אנטי-דמוקרטית ומכשירה שחיתות שלטונית, אלא גם זה שכל כך ברור שהוא קיבל הוראה להעלות אותה. יש דרך אחת. יענו! מיקי זוהר לא מסוגל לחשוב לבד, הוא צריך לקבל הוראות. לא, אבל הוא חבר קואליציה, צריך לומר. מיקי זוהר בתור חבר קואליציה, זה גם היה אם היו קוראים לו שטייניץ. מיקי זוהר, שטייניץ ואחרים, יש להם בכל זאת בוס. והם לא יעלו חוקים שנתניהו לא ירצה, ושזה לא יהיה בברכתו, לפחות באופן זמני. יש לך תגובה מהירה, כי התוכנית נגמרת. זה כמו שהוא דיבר על מירי רגב, זה כמו שמדברים עליי, זה כמו שזה... למה? אני מת עליך. הימין לא, הם אומרים, אנחנו לא חושבים. אנחנו אמרו לנו הוראות, מישהו מכתיב לנו. אני אומר לכם תודה, אנחנו מתראים מחר, דרום ממשיך לדבר, תקשיבו לנו, אנחנו מחר. רגע, שייניץ, לא יורים לדבר. הפתעה, סופרייז.
יכולים לחשוב לבד. חושב לבד. רגע, לשטייניץ ולארדן לא היו אומרים את זה? אני בעד חוק החסינות לנתניהו. אוקיי. למה אתה בעד חוק החסינות? למה אני בעד? מכיוון שכל זמן שבחרו אותו, כל זמן שבחרו ראש ממשלה, תתבע אותו אחרי שהוא סיים. מכיוון שחוק אחד לכולם, ומי שראש ממשלה שלו יהיה מושחת. וזה חוק של שחיתות. ומי שמקדם אותו על ראש הגנב, בועל את החסינות. לא נכון, תבדוק אותו אחר כך. תבדוק אותו אחר כך. את מה לבדוק? רגע, את ראש הממשלה וזה. אבל אתה נותן לו קארט בלנש לעשות עבירות בזמן שהוא ראש ממשלה? לא, בזמן שהוא ראש ממשלה לא. לא, אתה נותן לו קארט בלנש לעשות עבירות בזמן שהוא ראש ממשלה? לא, אני אומר שתבחן אותו אחר כך, כמו החוק הצרפתי. תבחן אותו אחר כך. אבל אם הוא יבחר, אני לא יודע. מה אם לאחר כך? אם העם רוצה אותו, אם העם רוצה אותו, אז הוא אומר, שים את זה בצד, תן לו לנהל אותה. הייתי מאמין לאינטגריטי שלך, אם היית אומר את אותם דברים על אולמרט, ולא אמרת אותם דברים על אולמרט. למה? איך אתה יודע שלא אמרתי? מכיוון ש... שנייה, שנייה. כן. אמרתי. אז אולי היית קול בודד. העיתון שלך אמר את זה? רבותיי, שמאל. טוען טענות, טוען טענות, אחרי שאומרים לטוב טוב. אני הייתי נגד, הייתי נגד, הייתי נגד, הייתי נגד המשפט של אולמרט. אני אמרתי שהשחיתות של אולמרט הייתה בהצעה המופקרת שהוא נתן לאבו מאזן. בקיצור, אנחנו בבעיה פה. אחד, זהו, ירדנו? מה הבעיה? לא, אנחנו בבעיה כי השאלה הקריטית, ואני באמת חושב על זה, אני שם ראש ממשלה, וראש הממשלה הזה יכול לעשות עבירות, אתה נותן לו קארט בלנש, כאילו לעשות...